הצלחתי רוב חיי לליכוד, מפלגה לאומית ליברלית, מתוך תקווה שיקום ממשלות ימין בראשותו. החלטתי לשאת לנוכח סכנת המהפכה המשפטית, שאין דבר בינה ובין אידיאולוגיה לאומית ליברלית. וכן למען מורשתה של אמי שופטת בית המשפט העליון בדימוס שושנה נתניהו זכרה לברכה. בפסח הקרוב, 100 שנה להולדתה. עם ההזכרה בעצמאות בית המשפט בחשיבות הקריטית למינוי שופטים באופן מקצועי, אובייקטיבי ומאוזן. לו הייתה בחיים, אמא ודאי הייתה מצטרפת לגילוי הדעת החריף של חי שופטי בית המשפט העליון בדימוס כנגד ההפיכה. עם דברי הנשיאה השופטת אסתר חיות דגנו את התוכנית. בזכות ממשיכות דרכה של אימא במערכת המשפט, יש שופטות בירושלים. אימא לא הייתה יחידה במשפחתנו שתקלה בעצמאות בית המשפט. ברב בהזדמנויות שונות בעבר של ראש הממשלה בנימין נתניהו. מבטאים היטב השקפה זו. הנה למשל ציטוט ביבי ב-2012. גנזתי כל הצעה שנועדה לפגול ולקצץ בכל צורה שהיא בעצמאותו של בית המשפט, וזה מתוך השקפה עמוקה שגם ירשתי בבית אבא. זה דבר יסודי. ברגע שאתה נוגע בדבר הזה, אז יתר חלקי המשולש מתפרקים. משולש הברזל הזה לא מחזיק מעמד. יש רופא שיוכל לגשת, בוא נגמר את הבמה, אנא, תפנו לו את הדרך. Thank you.
ברגע שאתה נוגע בדבר הזה, יתר חלקי המשולש מתפרקים, משולש הברזל הזה לא מחזיק מעמד אם אתה פוגע באחד היסודות. סוף ציטוט. והנה, מאחר שנים ספורות בלבד, לאחר שנים ספורות בלבד, אותו ראש ממשלה מרסק במו ידיו משולש הברזל.